זה אשר ילך בדרך שהלכנו. אבא שלי, אברהם יהודה כירורג, יהודה אברהם כירורג, נפל בבתי מנדלבאום במהלך קרבות 10 הימים. הוא היה שייך להגנה, הוא חויל לצה"ל ימים ספורים לפני כן. מבחינת כרטיס חייל שלו הוא מועד אולי שבועיים לפני. כל השנים סיפרו לי שהיה צריך לנטוש את העמדה. זאת עמדה שעברה מיד ליד לירדנים וההגנה. והוא חזר, כך סיפרו שהוא חזר לבדוק אם נשאר מישהו, ואז צלף פגע בו. אבל כנראה שלא סיפרו בדיוק את הסיפור, כי לפני כ10 שנים הסתבר לנו שהסיפור יותר מורכב, ובאותו קרב נהרגו 3 או 4 באותו מקום. אחד מהם אביעד בקבר מספר 1, חלקה א', הקבר הראשון. וכנראה שהירדנים הצליחו להחדיר מטען נפץ ופוצצו את הבניין או חלק ממנו, וכפי הנראה הם הגיעו במצב, הגוויות הגיעו פגועות, וכשהגיעו לביקור חולים אז מילאו דוח שהיו פגועי ירי. אבל מסתבר שזה באותו קרב. בדיעבד הסתבר שהם נפלו באותו מקום. אני הייתי אז בן כ4 שנים, אח שלי היה בן 3.5 חודשים, ולאמי היו חיים קשים בהמשך. תשמע, הוא היה איש ספר, איש תרבות. הציור פה זה אוטופורטרט שהוא צייר את עצמו. למד בבצלאל. עוד בקשר לאביעד, שהזכרתי את הקבר שלו, במשך שנים רבות, עד לפני כ10 שנים, לא מצאו את הקבר שלו. המחלקה לאיתור נעדרים עשו תחקירים ולא הצליחו למצוא. אחרי 6 הימים הם חזרו לתחקירים, ואז גילו שקבר מספר 1 שם זה שם שלא היה לו תיעוד. לא מצאו את הבן אדם ששייך לשם הזה. והם הגיעו למסקנה שזה היה ערבוב, שיבוש של שמות שהגיעו לשם, ואדם כזה כנראה לא היה. עשו תצפיות על הקבר במשך מספר שנים, במועד הנפילה וביום העצמאות, ואף אחד לא פקד את הקבר. והם הגיעו למסקנה שזה הקבר של אביעד, ואז המשפחה הסכימה להחליף את הכרית, ולא עשו בדיקת DNA, הם סמכו על התחקיר של המחלקה לאיתור נעדרים. בשנת ה-50, הילדים שלנו כבר היו די גדולים, אמרתי, חבר'ה, 50 למדינה, צריך לנסוע להר הרצל. באנו לכאן, כל האנשים פה מסביב, מה? יש בני משפחה? יש מישהו? שנים אף אחד לא בא, הם היו כולם בהלם. ומאותו יום, המעמד הזה של ההר בזמן הטקס, האלפים שפה מסביב, זה פשוט, אין מצב שהקבר יהיה ואף אחד לא יפקוד אותו. אז עם כל הקושי שכרוך, יצאנו ב6:30 מהבית, אנחנו באים כל שנה. לא ישכח אותנו